שלום, אני כרמל הררי. כמה חודשים אל תוך המלחמה, החלטתי שאני לא מסוגלת להמשיך עם הפסיביות אליה נקלעתי. פתאום תפסתי עד כמה נשאבתי אל המקום הכי מסוגר וכנוע שלי, מתוך מגננה ופחד. החלטתי ללכת כנגד הנייחות הזו ולהוציא את עצמי למסע. במשך כמה חודשים הסתובבתי בארץ. הגעתי למקומות מגוונים, כדי לפגוש אנשים מסוגים שונים ולשמוע את נקודת המבט שלהם על החיים בארץ הזו. אספתי המון מידע. ציירתי, כתבתי, הקלטתי, צילמתי, קראתי, שוחחתי, ראיינתי, חזרתי הביתה והמשכתי לצייר. החומרים התחילו להסתדר. לאט לאט כל האינפורמציה הזו התגבשה לכדי הספר שהיה פרויקט הגמר שלי בבצלאל. תיעוד של מסע השוטטות הזה. דרך איור, כתיבה אישית, רעיונות וסריקות מספרים. רציתי להמחיש את היציאה מתוך המוכר והמופנם, אל עבר הלא נודע והפרום. מתוך הוויתור על הנוחות שבמרחב הפרטי, יצא מתוכי אומץ מחודש, שאפשר להסתובב באזורים בלתי מוכרים, בלי שאפחד להביט, בלי שאפחד מהמבט שיביטו בי אחרים. תנועה שהיא אקט של התנגדות, לפגוש הסתכלות שונה משלי, מתוך ניסיון להכיר יותר טוב את החברה שלנו, להבין מחדש את המציאות שהשתנתה. אני מזמינה אתכם ואתכן לקחת חלק ולהשתתף בהוצאת הספר שלי לאור.